פעם לא הייתי מחוברת בכלל לרוחניות, הייתי אישה מאוד רציונלית שכל הזמן חושבת עם המיינד שלה וחייבת ככה לשלוט ולהבין בכל דבר. והחיבור הזה לרוחניות דרך התרגול של היוגה והמדיטציה ממש חשף אותי להמון דברים שלא הכרתי לפני זה, ופתאום הרגשתי בגוף שלי, בתודעה שלי, בלב שלי, כל מיני דברים שלא הרגשתי לפני זה. ממש ככה נפתחתי לעומק ולמשמעות וליופי שלא ידעתי שהם קיימים, והדבר הזה ממש סחף אותי, ממש התאהבתי בתרגול, והחלטתי ממש לעבור לגור בבית ספר שלי ליוגה וככה להקדיש את עצמי לדבר הזה. היה לי אוהל בחצר של הבית ספר ליוגה שם, והייתי קמה לפנות בוקר ומתרגלת כל היום, וזה היה החיים שלי. וזה ממש שינה אותי, שינה אצלי הרבה דברים. ואחד הדברים שזה מאוד השפיע עליהם זה הקשר שלי למיניות שלי. פתאום לא הבנתי את הקשר בין הדרך הרוחנית שאני הולכת בה וכל הקדושה שאני מוצאת שם למיניות שלי, שהיה שם הרבה ריצוי והרבה ניתוק, וזה היה כזה, להסתכל על זה, זה היה כמו איזה מין חלקת אדמה לא מטופלת כזאת, אפילו יכולה להגיד מוזנחת, והתגובה האינטואיטיבית שלי הייתה שאני לא רוצה שום קשר לדבר הזה. אז כמובן עוד לא הכרתי את הדרך הזאת של הטנטרה, ולא ידעתי שאפשר לשלב בין רוחניות לבין מיניות. והברירת מחדל שלי, מה שבחרתי לעשות זה להתנתק, מה שנקרא ממש להתנזר. בחרתי בדרך כזאת של לא לעשות סקס, לא לקיים יחסי מין במשך המון זמן, יותר משנה, וממש התנתקתי מכל האספקט הזה של החיים שלי. וכמו שאת בטח יודעת, זה די ההפך ממה שאני עושה היום. היום אני ממש מאמינה בלמצוא את הקדושה ולמצוא את הרוח דווקא בדברים היומיומיים שלנו, דווקא בדברים שהם לא ברורים מאליהם, כמו במיניות שלנו, במקומות שקשה לנו בהם או שהם ככה יותר דחוסים. ואני שמחה על הדרך הזאת, אני ממש מודה על הדרך הזאת קודם כל שאני לא נזירה היום, ושפגשתי את הלימוד הזה של הטנטרה ואת הדרך הזאת של הכהונה הנשית שלימדה אותי איך לשלב בין הדברים. ואני ממש מתרגשת להמשיך ולספר לך איך מצאתי את הידע הזה ואת הלימוד הזה בהמשך. ובינתיים אני אשמח לשמוע ממך איך זה פגש אותך, איפה זה פוגש אותך בחיים שלך, איך את רואה היום את החיבור הזה בין מיניות לבין קדושה, שהוא ממש לא מובן מאליו בחברה שלנו. תודה שהיית איתי.